גדלתי לימדו אותי תמיד איך לנצח ואיך לא להפסיד. רציתי להיות אלוף האלופים ולכבודי היו שרים. חולה על כדורגל אבל לי על הזמן, עניפו את הדגל, הגביע כבר מוכן. יש בי אור, חוגג הדור הבוקר, יש בי אור, קבלו אלוף חדש. יש בי אור, אני תמיד בחושר, תנו כבוד למלך המגרש. תמיד רציתי לתת את הנשמה, עם כל הכוח לכבוש את העונה. אדם צריך לשאוף לכל התארים, זו משנתם של אלופים. קובי נשמה, קובי נשמה, קובי למשחק על הסוף, קובי נשמה, קובי נשמה. לקובי החמוד והיפה, שמור על הקוצים האלה. מזל טוב, אושר, בריאות, הצלחה, נחת להורים. אוהבים אותך כל שחקני בני יהודה. רגע. קובי, מזל טוב רגע לבר מצווה, הרבה בריאות, אושר, הצלחה בחיים, תהיה לטוב, נבקש הרבה מתנות, שיהיה רק טוב, רק בשורות טובות. קובי. קובי החמוד, שיהיה לך המון מזל טוב, בריאות, אושר, הצלחה בהכל, נחת להורים. מזל טוב. תודה. קובי, שיהיה המון מזל טוב, המון אושר, הצלחה, תהיה נחת להורים, תצליח, שתהיה שוער. שוער אתה? בעזרת השם, כן. תהיה שוער בבני יהודה תל אביב, אולי תגיע לבוגרים ותצליח. אוהבים אותך. תודה. I want to wish Kobe Mazal Tov and good luck in his life and as his future career. I wish him good luck. Mazal Tov. תודה. קובי, שיהיה הרבה מזל טוב, שתגשים את כל החלומות, שתהנה מהבר מצווה, שתמיד משמח. קובי הנסיך, מזל טוב לרגל לבר המצווה, שיהיה המון בהצלחה, תצליח בלימודים, תכבד את ההורים, זה חשוב, תניח תפילין, ואל תפסיק אפילו יום אחד. ושוב, נחת להורים, הרבה מזל טוב. תודה. נמשיך להיות ילד טוב כמו שאני מכיר אותך. לאט לאט עם הבנותה, תשתדל, יש זמן לאט. מזל טוב. יאללה לירוי. מזל טוב.